רוצים להבין בוויסקי קצת יותר, לטעום, לחוות, קצת ללמוד על העולם המקסים והנפלא הזה? תצטרפו אליי לסדנאות אוקטובר ונובמבר של חוזק חבית. סדנאות פתוחות, אפשר לקנות כרטיס, לבוא עם חבר, לבוא עם חברה, או אפילו לבוא לבד, לחוות, לטעום, קצת לשמוע, וכמובן ליהנות. אז ב-28 באוקטובר סדנה על אזורי הוויסקי של סקוטלנד עם 7 טעימות שונות, ואנחנו נלמד על כל מיני דברים שקשורים להיסטוריה של עולם הוויסקי ועל ההבדלים בין האזורים השונים. למשל, מה מאפיין וויסקי מהלואולנד לעומת וויסקי מההיילנד? למה שליש מהמזקקות יושבות באזור קטן בשם ספייסייד בצפון סקוטלנד? יש לזה סיבות היסטוריות. סדנה מעניינת וחווייתית, מתאימה למתחילים, אבל בהחלט גם למתקדמים. ב-11 לנובמבר אנחנו נטעם 8 סוגים של וויסקי, באחד הנושאים הטרנדים ביותר היום בעולם הוויסקי, עשן. וויסקי מעושן הוא לא עניין בינארי, חברים וחברות. זה לא יש או אין. וויסקי הוא לא כן מעושן או לא מעושן. יש מנעד שלם של עוצמות וגם של סוגים של טעמים מעושנים. הוא יכול להיות קל מאוד, הוא יכול להיות מעושן כבד מאוד, והוא יכול להיות הרבה באמצע. ולכן כדאי לבוא, לשמוע, להבין איך בכלל הטעמים המעושנים האלה מגיעים לוויסקים שלנו, וכמובן לטעום בטעימה עיוורת ולהחליט לבד מה הכי טעים ומה הכי כיף. כי וויסקי זה כיף. לינק בביו לאתר שלי, כל הפרטים שם. נתראה.